מה חשבת? שרק אני אחליף קידומת? את הגעת לגיל 60, אבל את נראית כמו בת 40. שיהיה לך הרבה מזל טוב, הרבה בריאות, הרבה אושר. מבעלך זה כמעט 40 שנה. יהודה, צ'או. נו, מה נראה לך? שניתן לך ככה לעבור את גיל 60? נראה לך באמת? לא רוצה מסיבה גדולה, אני לא רוצה מסיבת הפתעה. מיליון מחשבות, מיליון דברים. בסוף עשינו משהו באמת ככה אינטימי, עם האנשים שאת אוהבת. אני מקווה שבמקום שאת אוהבת. שיהיה המון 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 מזל טוב. הרבה אושר, הצלחה, כיף. תמשיך להיות אימא מדהימה, סבתא מדהימה עוד יותר. אוהבים אותך הכי בעולם. מאחלת לך באמת את כל מה שאני מאחלת לעצמי. ויותר. כיס. Love you. שלומית מזל טוב, שלומית מזל טוב. סבתא, שיהיה לך המון מזל טוב, הרבה מתנות, אושר ושמחה. ביי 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 ביי! אני אוהבת שוקולד ועוגות גבינה וארטיק וסוכריות ותות גינה. אני אוהבת סבא ואת סבתא, אני אוהבת אחותי, אבל הכי הרבה אני אוהבת אותי. שלום, אני מברכת. שיהיה לך המון מזל טוב, שתחי עד 100 ו2000, אני לא יודעת איך הגעת לגיל 61, 60, אז שתהי בריאה ולא חולה. אמא, מזל טוב. איך אומרים אצלנו? הרבה בריאות, אושר ואושר עד 120. כמו שאת רואה, אנחנו להקליט בשקט לא יכולים, הקטנים עושים רעש, אז הרבה מזל טוב. והנה אישה שלי עכשיו תגיד לך מזל טוב, אישה שלי. שלומית, מזל טוב ליום הולדתך ה-60, ושנחגוג איתך עוד הרבה ימי הולדת עם עוד הרבה נכדים, עמית, ומזל טוב, אוהבים. תגידי מזל טוב, אמא. קקה. תגיד נועה מזל טוב לסבתא. סבתא. הנה פה. תקראי לסבתא למצלמה, אולי סבתא תבוא, תקראי. טאטה. מזל טוב. תגידי לה מזל טוב. קקה. תני לה נשיקה. קקה. נשיקה למצלמה. כל הכבוד. עוד פעם, תגידי לסבתא מזל טוב. טאטה. תשירי לשיר. היי אמא, מזל טוב, עד 120, הרבה הצלחה, אושר, בריאות, אוהבים אותך. עד 120 שלומית, שיהיה מזל טוב ושתהיה אחלה של יום הולדת ויהיה אחלה וכיף, אוהבים אותך מלא. ומהנכד שלך גם. היי סבתא, מזל טוב! עכשיו. מזל טוב עד 120. מזל טוב לשלומית. אמרת כל הזמן שאת לא רוצה יום הולדת הפתעה. הפתעה לא עושים לך הפתעה. אבל יש לך ילדים ובעל שהם דואגים שכן תהיה הפתעה. והצליחו. מזל טוב שלומית! יום הולדת שמח! 60 זה רק התחלה של החיים. מה שהיה עד עכשיו תשכחי. כל החיים מתחילים מהיום. מה שיותר נסיעות, יותר בילויים. תשימי פס על הכל ותהני מהחיים. זה נכון שלומית, אבל פתאום את בת 60. אני זוכר אותה שהיית תינוקת בעגלה. כולם הסתכלו פנימה איזה בובה אנחנו מובילים. ותראי מה שהיום, בת 60. תראי לך את בת 60, ולי יש בת 60. נו, מה תגידי? שיהיה לך מזל טוב שלומית, הרבה בריאות. אמן. למשפחה ולכולם. אמן. ושיהיה רק טוב. אמן. אמן. שלומה שלי,
אני לא יודעת, אמרו לי לברך אותך לגיל 60, אבל חשבתי שעובדים עליי. את אחותי, את לא אמורה להיות בת 60, איך הגעת ל-60? מה פתאום, אחות בת 60 זה אימא בת 60, אבל אחותי לא אחות בת 60. יפה שלי. 1000 נשיקות לך אהובה, שתמשיכי להיות כמו שאת, נותנת, מביאה, מסיעה, לוקחת, מתנדבת. שלמה, בואי, שלמה תקחי, סבתא תמשיכי, סבתא אנחנו אוהבים אותך. זה מה שאנחנו שומעים כל הזמן. ממי, רק בריאות. רק שתמשיכי להיות כזאת פעילה, וכמה שיותר שנים, ומינימום עוד 60 שנה. כי אין עוד כמוך. שלומית, דודתי אהובה, המון המון מזל טוב, אושר, בריאות, הצלחה, אהבה. שתמיד תישארי כמו שאת, כי באמת שאין עוד אחת כמוך. תישארי פולניה כמו שכולנו אוהבים אותך. תישארי כמו שאת, ואל תשתני אף פעם. אני רוצה להודות לך על המון שנים של תמיכה, אהבה, חום, חיבוק. באמת שאנחנו תמיד פה בשבילך, כל המשפחה. יש לכם הולדת 60, המון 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 מזל טוב. אוהבת אותך. היי שלמה. אוקיי, אז ככה, אני רוצה להתחיל בברכה. אני רוצה שתמיד תחי עד 100 כ-20. שתמיד תדעי שאנחנו, כל מי שאוהב אותך ותומך בך, תמיד כאן לידך. ואנחנו מוכנים לעשות את זה בכל רגע, לתמוך בך ולאהוב אותך. אנחנו מתים עלייך, מתים עלייך, מתים עלייך. כולנו. אנחנו אוהבים אותך, ושתמיד תצליחי בחיים, תמיד תישארי כמו שאת, תמיד תדעי שאנחנו כולנו אוהבים אותך, ורק שתדעי שאני באופן אישי מתה עלייך. ביי שלמה. הבנתם? אני לא מזלתי, בסדר? אבל האוכל שלך שלי יהיה פלאפל. קצ'ו וחרדה. ושתי נהדרת, ואני אוהבת אותך, אבל מזל טוב ובריאות ואהבה, המון מזל טוב, נשיקה שלומית, מזל טוב. ענבר הבת שלך הכריחה אותנו לעשות את הסרטון, אז הסכמנו. אז שיהיה לך מזל טוב ואריכות ימים. מה עוד אומרים? הרבה כיף ונחת בחיים החדשים. אחרי השלכון של הפנסיה. מזל טוב. מזל טוב. מזל טוב לדודה שלומית. ממשפחת ברנע נאמבר 2. רוצים לאחל לך את כל האושר והטוב שבעולם. היא תמיד מאושרת ושמחה ותגדלי את נכדייך ואת נינייך בעזרת השם בנחת. שתמיד תאירי פנים כמו שאת מאירה לנו פנים. מזל טוב. יכול להגיד משהו? שלומית, מזל טוב עד 120, שיהיה אושר, בריאות והצלחה והכל. גיל 60. יש אומרים, יש בו קרבה לזקנה. יש אומרים, אמצע החיים. יש אומרים, שב ותיהנה מהפירות. יש אומרים, גיל פרישה. ואנו אומרים לך שהכל בחירה. אם היום תחליטי שזה גיל לידה מחודשת, כך יהיה. אם תחליטי שזה יהיה המשך צמיחה, כך יהיה. אם תחליטי לעטוף הכל ברוח צעירה, בכלילות, בשמחה ובאהבה, כך יהיה. שלומית, שיהיה לך יום הולדת שמח ומאושר, שיתגשמו משאלותייך ליום המחר, יחד עם יהודה, האיש שאיתך, בשנים כה רבות לצידך, שתזכו לתמורות ושינויים, שיביאו בריאות, אושר, שמחה, ואין סוף רגעים מרגשים. שתרבו נחת מהילדים ומהנכדים, כי הם למעשה הריבית של החיים. והכי הכי חשוב, שיהיה זה עד 100, כמו 20, אוהבים עדנה וצביקה. שלום שלומית, מזל טוב. המפיק פה אומר לי עכשיו, רק שנייה, במאי. הרמנו פה סט צילומים, פשוט חבל, אז יש פה צוות של 35 איש בערך. בימאים, מפיקים, מלבישים, מאפרים, תספורות, תאורה, הכל פה, כל
צוות הטלוויזיה הקרוב הגיע, כי ביקשו מאיתנו לברך אותך ליום הולדת 60. אז התכנסנו פה שלושתנו, גם אחרי איפור ותספורת ותלבושות, לברך אותך. אז אנחנו מאחלים לך המון מזל טוב. מפה מאמסלווין הקטנה ושי הקטנטונת. תמשיכי להיות אימא וסבתא כזאת מדהימה. למרות שאנחנו רחוקים, עדיין אנחנו שומעים את הסיפורים. מה אפשר לאחל? רק בריאות, שתהי חזקה ל-60 שנה הבאות, ולנינים. אז מזל טוב, ומקווה שתהני במסיבה. אז גם אני רוצה לברך, שיהיה המון המון מזל טוב, אושר ובריאות והרבה כיף ושמחה עם המשפחה, ותמשיכי ליהנות מהנכדים ולטייל ולעשות כיף, וזהו, שולחים חיבוקים מהולנד. אז מזל טוב. שלום טוב לשלומית, מזל טוב ליום הולדת ה-60. מי היה מאמין שכל כך הרבה שנים עברו מאז שהיינו ילדים קטנים והלכנו ביחד איתך לפסטיגל ביד אליהו, איפה שעבדת, וזכור לי הדברים האלו כממש זיכרונות טובים מדודה שלומית שלי. ותראי אותך היום, סבתא להרבה נכדים יפים וחמודים, ואני מאחל לכם שיהיו לכם עוד הרבה כאלו. עמית, אתה הבא בתור, וארז וענבר, אתם לא בהכרח סיימתם. אז שיהיה לכם עוד הרבה נחת מיהודה ומהנכדים, ומידע אפילו אולי גם נינים ב-60 שנה הקרובות שיהיו עד 110. אז שוב, מזל טוב והרבה אושר ואושר. מוכנים? קדימה. ירדן, מה אנחנו רוצים להגיד לשלומית? מזל טוב, תהיה חמל נותנת. מזל טוב! לשלומית חברתי, יש ונגמרת תקופה ומביטים לאחור, ומנסים לזכור מה היה ואיך היינו, את מי פגשנו ומה עשינו. יש ונגמרת תקופה ואנחנו מביטים דווקא קדימה, אל העבר, העתיד הקרוב ועל הדברים שנעשו לרוב. על חוויות וכושר, על נכדים ואושר, על אישה מיוחדת ועל משפחתך האוהבת. לסכם תקופה זה בעצם להביט קדימה, להגיד לעצמך בלב פנימה, נתתי את כולי לעבודה לחברים, כעת הזמן שלי לעשות את מה שרציתי מזמן, לממש כל מה שלא היה לי זמן. גיל 60 הוא בדיוק הגיל שבו כדאי להתחיל, לעשות הכל, להמשיך ולגדול. מאחלים לילה ויגאל בת. עכשיו נו. היי, שלומית, יום הולדת שמח, ממש אוהבת אותך מכל הלב. מאחלת לך הכל, כל מה שאת רוצה בעולם, שכל המשאלות שלך יתגשמו. אוהבת. שלומית היקרה, כפרה עלייך, רציתי לברך אותך ליום הולדתך ה-60. איזה רציתי? מה רציתי? זאת הבת שלך, היא חופרת חופרת, לא מוותרת, מכיתה זין, רודפת, מתעלקת, כמו הלוקה קטנה, לא רוצה לברך, לא רוצה, אבל היא חופרת. סתם בצחוק, נשמה שלי. שלומית יפה תואר שכמותך, המון מזל טוב ליום הולדתך ה-60. את רק משתבחת עם השנים, את נהיית יפה מיום ליום. שיהיה לך המון מזל טוב והמון רגעים מאושרים. תמשיכי לעשות חיים ולחיות את החיים הטובים. מגיע לך, אוהבת אותך, מזל טוב ומסיבה נהדרת. ביי. מזל טוב, מדונה, מה שלומך? רציתי לאחל לך מזל טוב, שתמשיכי ליהנות עם המשפחה היפה שלך, עם הנכדים המהממים, לצחוק בחול עם החברים כמו שרק את יודעת. וזהו, הרבה אושר, בריאות, מתגעגעת ואוהבת. ביי. יום הולדת שמח, שלומית היא החמודה, עד 120 והרבה אושר ושמחה. שיהיה לך רק טוב ונחת מהנכדים ומהמשפחה. אוהבת אותך מאוד מאוד מאוד. היי שלומית, יום הולדת שמח. נתבקשתי מענבר, בתך היקרה והמדהימה, לברך אותך ליום הולדתך, ה-60, אמצע החיים, בהחלט יום משמעותי, יום מיוחד, גיל 60. אז ליום זה אני רוצה לאחל לך את כל הברכות והטוב והשפע שבעולם. אני רוצה לאחל לך אושר, בריאות ונחת, ורק טוב, המון טוב וכל טוב, והרבה זמן לעשות דברים מיוחדים וטובים. וזהו, אאחל לך שנים ארוכות וטובות ומיוחדות ומבורכות עד 120,
מאחלת חברתך לעבודה ב-20 שנה האחרונות, ענת. פרשנו עכשיו ביחד, יהיה לנו גם זמן לבלות ביחד. תהני לך ממסיבת יום ההולדת שלך, תחגגי משפחתך המדהימה. עד 120 שלומית, בהמון אהבה. ביי. קרה. גיל 60 זהו הגיל שבו אפשר להתחיל להעז ולנסות, לפתוח עיניים ולגלות את היופי המסתתר בכל דבר, את גדולת ההווה לפני המחר, להביט אל העתיד ללא עכבות, לאהוב, לנשוף ולצפות, להרגיש את הרוח הנושבת בגבך ולדעת מה טמון בכוחך, הרבה יכולות ועוצמה, המון אושר, תקווה ואהבה, לטייל, ליהנות ולהמשיך לחוות את כל החוויות מחברתך הטובה שלך. שלומית, יום הולדת זו הזדמנות טובה לברך אותך, אז נאחל לך שתזכי לחיים מאושרים, טובים, שמחים, הרבה נחת מהנכדים, ורק דברים טובים שיהיו. אוהבים אותך. שלומית היקרה, כשתשבי בזקנתך ליד סבא בעלך, תזכרי את הימים בהם בילית בנעימים. אז יאללה חברה יקרה, למה את מחכה? קומי, צאי לבלות, ליהנות, לצבור ים של חוויות, ואל תשכחי אותנו החברות לקחת בחשבון בכל בילוי או שיגעון. ובין חגיגה למסיבה, שמרי על הבריאות, תמשיכי לפנק ולהרעיף אהבה רבה על הבעל, לילדים ולדור ההמשך במשפחה. מזל טוב! שלומית יקירתי, שפע ברכות ואיחולים ביום הולדתך. שתהני מעוד 60 שנים נהדרות, תבלי עם משפחתך ונכדייך המקסימים, שהפרישה תבוא בקרוב ובטוב. קדימה! היידה שלומית! טוב, די עם השטויות. מה שלומך שלומית? כבוד והעונג כולו שלי לברך אותך ביום הולדת ה-43, סליחה 42, למה אני מגזים כל הזמן? יום הולדת 42, ענבר ביקשה ממני ונהניתי ברצון, וזה כבוד בשבילי להשתתף בקליפ הזה שהילדים שלך עושים לך. אני מאחל לך את כל הטוב שבעולם, שתמיד תהיי מאושרת, שמחה, הכי חשוב בריאה, זה הכי חשוב. ויש לי כיף להציג אותך מדי פעם. אם אני מצליח קצת, אז אני שמח. אז באמת שיהיה לך רק טוב בחיים, ועד 120, וכמו שאמרתי, בריאות זה הכי חשוב. תהנו במסיבה, שיהיה לכם כיף, ואני מצטער שקצת הרסתי עם היופי שלי את הוויזואלית של כולם. אני הכי יפה שם, לא? ביי, מזל טוב.